few moments later. Thank you.
A few moments. Thank you.
בגיל 14, פורים. חמש שקל לפורים. לפורים חמש שקל. איזה ראשונה זאת? מה נשמע? טוב. כן, הרבה. הרבה? זה דרגון פרוט. וזה גם יש הרבה? כן, גם. זה אבא מאוד אוהב. כן. איך אתה קורא לזה? אטיס. איך? אטיס. אטיס? כן. בעברית אנונה אנחנו קוראים את זה. אנונה. אנונה. אבל אבא לא יכול עכשיו אפל חברה. Wala ka namang ito. Ang
كارميل شوك رملي شوك Yeah.